קבלו את הכוכבת הגדולה ביותר בישראל, עומר נודלמן. תודה רבה, נודלמן. קו תחתי, עומר נודלמן, קו תחתי. באינסטגרם. יצא המרצע מן השק, הגברת שמה לב לכך שאני נכנסתי לחשבון האינסטגרם שלה. קיימת עוד עומר נודלמן בארץ. היא גנבה לי את השם, אז הייתי חייבת להוסיף קו תחתי, קו תחתי. כמו השם כהן, יש מאות אלפים. מעל 200 אלף עוקבים באינסטה. איך הגעת למצב שבו עם ישראל רוצה עוד ועוד מהגברת נודלמן? התמדה, רצינות, השקעה. נשמע שיש לך משרד עורכי דין לפי זה. אני אראה לך עכשיו חפץ שיהמם אותך ביופיו ובעוצמתו. גלקסי נוט 20 אולטרה. היא מלא. באמת מאמן ביופיו, ואתה גם מאמן ביופיך. אני רוצה להודות לך על המחמאה שלא באה מהלב, אני מרגיש. למה? קחי את המכשיר, אולי אפילו הייתי מעז לומר את האייספן, ונסי לצלם אותי בסגנון עומר נודלמן המקורי. אז עכשיו אני אסביר לך. אני מצלמת מדיום, אוקיי? עושה קצת פרופיל חמוד כזה, לא פרצוף חמוד. לא, אתה שחרר את הלסת. יפה מאוד, דוגמן, תאמין לי אתה, פאף. ממש יפה. בואי יראי לי. וזאת תמונה בסגנון עומר נודלמן? נכון מאוד. שתקצור עשרות אלפי לייקות? לייקות? מה אתה מצלם אותי? מי אני אצלם את עצמי? עיקר חייך זה טקסטים, טקסטים, טקסטים. טקסטים, טקסטים. לומדת מתוך הגלקסי נוט 20 אולטרה, טקסטים, טקסטים, טקסטים. נכון. אז בואי נדבר באמת על המשחק שלך, על פי איזו שיטת משחק את פועלת. בעיקרון להיות טבעית. להיות טבעית? להיות טבעית. שזה משהו חדש יחסית בישראל, היה גרוע עד שהגעת. חד משמעי. עומר, את בין היתר השתתף בתוכנית המציאות המרוץ למיליון, והגעת למקום השמיני והמכובד. נכון מאוד. חוויה יוצאת דופן, חד פעמית. הייתי עושה אותה עוד 100,000 פעם. למרות החד פעמיות. למרות החד פעמית. זאת אומרת, יש פה אוקסימורון. עומר, את גם מוכשרת בציור? אוקיי. ציירי אותי, בבקשה. אוקיי. לפי המבטים זה ציור מדויק. האמת שלא רע בכלל. אני אהבה לטוקסידו, אני ניסיתי. אני נראה כמו פרופסור בן 70 בערך. התכוונת ללעוג לי? לא. דודה, אני ממש חיכיתי שתראיין אותי, באמת. והתאכזבת. אני לא אגיד, התאכזבתי. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לעומר נודלמן. עומר, מה את לוקחת איתך מהראיון? תודה רבה לך, עומר נודלמן, להתראות בתוכנית הבאה.